בסדר? אני רוצה בינתיים לשיר לכם איזה שיר, גברת, הכל בסדר? ארכה שליחני לעת, לעת זקנה ככלות כוחי אל תעזבני ככלות כוחי אל תעזבני. אנשים מבוגרים הולכים להתחסן לנגיף הקורונה בהמון בקופות החולים, אני אומר קופות הבריאים, אנשים הולכים, מתחסנים, אנשים מבוגרים וכן הלאה. אחד מהאנשים שכבשו את הרשת, שמו בישראל ניסים, ניסים הוא מאבטח בקופת חולים כללית, בחר להנים את הזמן של מבוטחי ומבוטחות כללית בצורה מאוד מאוד מעניינת ומרגשת. שלום לניסים היקר, שלום ניסים. שלום, שלום, מעניינים. חסדי השם, ספר למאזינים מה היה שם. החבר'ה ממתינים לזריקת קורונה, פתאום יוצא להם המאבטח ניסים ועושה להם שם מוואלת. וואלה, ראית מה זה טוב, תקשיב, אני ככה, קודם כל, מכיר, אני התחלתי להבטיח בחברת מג 58 לפני בערך שבוע. כן. הייתי בכלל איפה שעושים את הבדיקות, באשקלון, ואז תגברתי, אמרו לי, בוא, תשמע, אתה מתגבר עכשיו יומיים באשדוד בכללי, חיסונים וזה, יאללה, תן עבודה. אז הלכתי ותגברתי יומיים בינתיים, ועכשיו... תשמע, אחרי שאני שמעת אותך, אחרי ששמעת לך שר, אל תשליחני לי את זקנה, חייב לומר לך ולומר למאזינים, אתה חייב לצאת מהמקום שאתה נמצא בו, ולפתוח בקריירה מוסיקלית וצריך רצינית. אמן, וזו המטרה, תדע לך. אני עובד בזה כדי להעצים את התעשייה שלי במוזיקה. טוב. אני יוצר, אני כותב... אנחנו מוכרים. עכשיו הולכים להתקיל אותך בשידור חי. תן לנו, אל תשליחני לי את זקנה בשידור חי. רדיו קול ברמה, שמעת בכורה עם ניסים, המאבטח מקופת חולים כללית שהביא פה שוס... מי שרואה את הסרטון, אני אשלח לו אותו, חבל לכם על הזמן, אני בטיפה עם רוחי. קדימה, ניסים. תהילתך יבא לפי תהילתך כל היום תפארתך. טוב, עכשיו תן לי רק את הלעזה שליחני בעיתה רצינית ואחרי זה נזמין אותך פה לאולפן. איזה כיף. אל תשליחני לזקנה ככלות כוחי אל תעזבני. אלוף, אלוף, מגיע לו, אלוף, בוא הנה, שיחק אותה, שיחק אותה. אל תעזבני. תשמע, אתה ענק. תשמע, אתה ענק, אתה ענק, חבל על הזמן. תודה רבה, מלך. ניסים, כל הכבוד. חבר'ה, מי שרוצה להזמין את ניסים להופעות, גם מהבטחה וגם הוא בא עם גיטרה, חבל על הזמן. אחלה ניסים. ניסים, תודה, נשמה טובה. באמת חיממת לי את הלב, אני רואה אנשים מבוגרים, אתה שר להם שם, עם בגדים של מאבטח, ותן להם אור אחרי כל הסגר וכל הבלגנים. תבורך מפי עליון, פי מיליון. תודה, ניסים. תודה רבה לכם, תודה רבה לכולם. בעבר, בוב חיבה, אחלה ניסים, איזה כיף.